סטורי טיים על טיקטוקר שבגללו נגמרה לי זוגיות. כן, שמעתם נכון. והטיקטוקר הזה כנראה צופה לי עכשיו בסרטון, אז כן, זה עליך. בוא תקשיב מה אני אומרת עליך. אז אני הייתי בסוג של זוגיות עם מישהו, כאילו בגילי אומרים סוג של זוגיות, משהו כזה. בגילי אומרים יצאתי עם מישהו. בקיצר, כאילו, יצאנו כמה חודשים. הכל היה טוב, הכל היה יפה. זה גם היה תקופה כזה, סוף קורונה. וכל היום הייתי בפייסטיים עם שתי חברים מהטיקטוק, חברים שלי. וכל הזמן הייתי בפייסטיים או איתו או עם שתי חברים שלי. וזה טיקטוקר שכולכם מכירים. וכל הזמן היינו בפייסטיים, כאילו או איתו או עם חברה שלי, וכאילו באמת היה לנו חיבור, כאילו אני והוא באמת התחברנו, והוא הפך סוג של פסיכולוג, אפשר לקרוא לזה. פסיכולוג שלי באותו תקופה, ובכללי, והבחור שכאילו יצאתי איתו, ידע שאני בכללי מדברת עם אותו טיקטוקר הזה. זה מצחיק. בקיצר, יום אחד אני והבחור הזה דיברנו. והתחלנו כזה לדבר, וכאילו פתאום זה הגיע לסוג של ויכוח כזה. ואיכשהו זה הגיע למצב שהסתכלתי על הבנות שהוא עוקב אחריהם באינסטגרם, והוא עוקב קודם כל אחרי מלא בנות. כאילו שלא נעים, אבל יש כאילו בנות ליברליות ושלא נעים וזה, כאילו, אתם יודעים. כאילו באמת הוא עקב אחרי כאילו עמודים של בנות, כאילו באמת. עזבו שלא ישמעו אותי, כאילו, גם אני אפילו, כאילו, רוצה להיות ליברלית וזה, אבל הכל בסדר, כאילו, אתם מבינים. כאילו, הרבה בנות, אתם יודעים, כאילו, עמודים אימאלה. עכשיו, התחלתי להגיד לו, כאילו, מה זה העמודים האלה שאתה עוקב אחריהם, וכאילו, מה זה, כאילו, והוא לא רק כאילו עוקב אחריהם, גם עושה להם לייקים. עכשיו, זה לא היה 1-2, זה היה אולי איזה 100 בנות, אוקיי? וכאילו כל הפוסטים שלו, לייקים, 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 כאילו, ואמרתי לו, איזה מגזים אתה. ותקשיבו, אני לא רוצה כאילו לתאר לכם מה היה בתמונות, אבל זה לא בנות עם בגד ים. אתם בטח מבינים לבד. כאילו, אני באמת לא ידעתי שבכלל מותר לעלות תמונות כאלה לאינסטגרם. וכאילו ממש התעצבנתי עליו, כאילו, וזה, עכשיו לא היינו כאילו מוגדרים כזוג, אבל כאילו כן יצאנו. עכשיו, זה לא ממקומי כאילו להתעצבן וזה, כאילו, בכל זאת לא הגדרנו שאנחנו זוגו. אז הוא יכול לעשות מה שבא לו. עכשיו, ניסיתי כזה להקליל את האווירה, אל תשאלו, לא יודעת למה. ואמרתי לו, בוא נתקשר לטיקטוקר הזה שאני עושה איתו כאילו פייסטיים הרבה, כי הוא סוג של הפסיכולוג שלי. עכשיו, הבחור הזה שאני יצאתי איתו, הוא יצא לו כמה פעמים לדבר עם אותו טיקטוקר הזה, כאילו בפייסטיים כמה פעמים. וחיברתי ביניהם פשוט בין שתי השיחות, כי שניהם היו מאוד קרובים אליי, אוקיי? ופשוט מה שהיה, זה שעלינו לשיחה, אני, אותו בחור שאני יצאתי איתו, והטיקטוקר הזה שאתם בטוח מכירים, ואז כאילו, באתי לשאול אותו, וכל פעם אני מנסה כאילו לעצור את עצמי, זה כזה, ואז בסוף שאלתי אותו, מה אתה אומר על זה, שאותו בחור שאני יצאתי איתו, עושה הרבה לייקים לבנות, והוא אומר לי, הוא יכול לעשות לייקים לבנות. ואז בהמשך השיחה אני כאילו שולחת לו כאילו את התמונות תוך כדי, את התמונות שאתם יודעים, והוא פשוט אומר, כאילו הוא הבין, הוא אמר, תמונות כאלה,
ואז הוא היה בצד שלי. עכשיו, הבחור הזה שאני יוצאת איתו, התחיל להתעצבן, וכאילו, הבחור שכאילו אני יוצאת איתו, התחיל ממש להתעצבן, והוא אומר כזה, מה את אומרת דבר כזה? אני יכולה לעשות מה שאני רוצה? התחיל ממש להתלהם, ואני כזה... וכאילו, החבר הטיקטוקר שלי לא הבין מה קורה, והוא התחיל להגן עליי. וזה כאילו, התחיל להתפתח לריב של החיים. וכאילו, אני בסוף השיחה הזו, כאילו, הפסקנו לדבר, פשוט ניתקנו קשר, כאילו, אתם קולטים. וכאילו, אחרי השיחה ניסיתי לדבר איתו, והוא ממש כעס על הטיקטוקר הזה. הוא ממש כעס שהוא היה בצד שלי, ושבכלל עירבתי אותו. וכאילו, באמת, כאילו, עירבתי אותו, כאילו, מה זה בצחוק? כאילו, נטו בשביל להקליל את האווירה. וכאילו, שנפסיק את הריב, אבל עזבו את זה שהכל לטובה, כן? וגם עדיף שאני לא אצא עם בחור שעושה כל הזמן לייקים לבחורות, בלי בגד ים, כן? אבל זה היה קורע. כאילו, מאז אני קוראת לו טיקטוקר וזה, אבל זה כאילו בחור שאני כאילו טיקטוקר שאני מואבת בו. ובכוונה לא אמרתי את השם, כי אני רוצה שתנחשו מי זה בתגובות, אבל שתדעו שמאז ועד היום אני חופרת לו על זה. אמרתי לו, בגללך נגמר לי זוגיות, בגללך הפסקתי לצאת עם מישהו, זה פיפי. והיה גם לי ולאותו בחור שיצאתי איתו מין סיכום כזה של סיכום סיום כזה, אפשר לקרוא לזה, כזו, בסוף הזוגיות. וגם הוא אמר לי למה עירבת אותו וזה לא היה בסדר. וגם הוא אמר לי כאילו למה השיחה הזאת זה הייתה כאילו לא בסדר, ולמה עירבתי אותו, ושאני אמרתי לו. בקיצר היה מאוד דרמטי. עכשיו בא לי שתנחשו מי זה הטיקטוקר הזה, אז תגיבו פה בתגובות. מעניין אם הוא יודע שזהו, אם הוא יגיב גם. ואם אתם באמת חדים, אז תשימו לב שכל פעם הוא מלא סרטונים ואני מגיבה לו. והוא מעלה נגיד סרטונים של זוגיות, ואני תמיד מגיבה לו כזה, אתה בגללך סיימתי, כאילו בגללך נגמרה לי זוגיות, וסיימתי זוגיות וזה, והוא כאילו כל הזמן, וכאילו, איך אתה אומר, משהו כזה. בקיצר, בואו נראה מי מצליח, אז תרשמו לי פה בתגובות. על מי אתם חושבים שסיפרתי, ובואו, כמובן אני אגיד לכם, כאילו, אם צדקתם, זה לא סוד. סתם מעניין אותי אם כאילו תצליחו לנחש.